שלום חברים יקרים, אהלן אהלן, ברוכים הבאים. אנחנו מתקבצים לנו פה לסגור עוד שבוע, עמוס, ברוך השם בדברים טובים, ולפתוח את תחילת השבוע, מה שנקרא חגיגות סוף השבוע, חגיגות במרכאות כפולות ומכופלות, אבל סוף השבוע נכנס ואנחנו רוצים לקבל אותו בצורה הטובה והרגילה שלנו. אז הנה אנחנו כהרגלנו בקודש מתקבצים פה, החברים היקרים, מדורת השבט, מתקבצים, באים קצת לעצור, למצוא איזה דרך אחרת להיכנס לשבת. אני חושב מאוד, לא יודע איך אומרים את זה, שאם ניכנס לשבת טוב, יכול להיות שהיא גם תיראה טוב בעזרת השם, ויהיה לנו על מה לדבר בשולחן שבת, כל אחד בסעודות שהוא עושה בשבת. אפשר לשים על השולחן, נקודה שתיים ככה מעניינות שאנחנו ניגע בהן, שהן קשורות כמובן לפרשת השבוע. ובינתיים ככה שאנחנו מתקבצים, אני מזכיר לאלה שפה וגם מזכיר בהמשך, שמיד שמסתיים השידור של השישי מנטלי, אנחנו עוברים לזום, יש לנו את תוכנית האימון היומית שלנו לחברי המועדון, מועדון נתניה, יש לנו תוכנית אימון יומית, והיא תוכנית אימון היומית שלנו שמושתתת על ספירת העומר. כל יום אנחנו לומדים ומקבלים כלי עבודה, כלי אימוני, כלי התבוננותי, לתקן עוד איזושהי, או לדייק עוד איזושהי יכולת שלנו לנהל את המערך הרגשי שלנו בצורה הטובה ביותר. זה לאורך 49 יום, אז כן, אנחנו אתמול היינו ביום ה-31, ואנחנו ממשיכים היום ומחר ומחרתיים עד היום ה-49. אז זה מיד שיסתיים השידור הזה, אנחנו נתחבר לשידור השני, השידור בזום. כמובן אני מזמין תמיד את מי שעדיין לא במועדון להצטרף אלינו למועדון ולקבל את כל העושר, עושר בעין, עושר תוכני, עושר אימוני, עושר התפתחותי, בכל מיני פלטפורמות, אם זה דיגיטליות, ואם זה זומיות, ואם זה כל דרך אפשרית, עם תוכניות עבודה כתובות, אז כל מי שעוד לא יצטרף, מוזמן להצטרף, וכבר מיידית אחרי זה להצטרף אלינו, לתוכנית שלנו. אז אנחנו יכולים לצאת לדרך, חברים יקרים. אנחנו בפרשת בהר, ערב שבת קודש, פרשת בהר, אנחנו באמת רוצים ככה, להבין על מה מדובר, איפה אנחנו נמצאים, אנחנו בחומש ויקרא. אז רגע לפני שאנחנו לוקחים את התובנה לעולמות החוסן המנטלי, לעולמות ההתפתחות האישית, רגע לפני שקופצים לתובנה, אנחנו הולכים רגע לראות איפה אנחנו על ציר הפרשה, מה קורה שם, מה מדברים שם. כמובן אנחנו לא נכנסים ללמוד את העומק של הפרשה, אבל רק ככה highlights, כדי לדעת איפה אנחנו ממוקמים. אז כמו שאמרנו בחומש ויקרא, אנחנו מתקדמים, קיבלנו את התורה, ואנחנו קיבלנו את התורה בסוף היום 49, אבל זה שני זמנים שהם לא חופפים הקריאה של הפרשה ואיפה שאנחנו נמצאים בימים שלנו. אז בואו נסתכל מה כן יש. כמובן ממשיכים פה לקבל לאורך הפרשות האחרונות, בכלל אנחנו פה דיני כהנים למיניהם, וממשיכים לקבל עוד ועוד הנחיות. משה מקבל הנחיות להעביר לכהנים ובכלל לעם עוד ועוד ועוד חוקים, מצוות, משפטים, דברים שיעזרו להם או יכוונו אותם להתנהל הכי נכון שאפשר, הכי נכון שאפשר בתוך המציאות של החיים, כאשר הם ייכנסו לארץ ישראל, ארץ כנען, ארץ ישראל, שזה לשם היעד. אז כמה מילים על מה שקורה שם בפנים, ומשם מיידית לנקודה שדליתי, בחרתי היום, שמתוך העולמות, אני חושב שאחת הנקודות הכי חשובות בעולמות החוסן המנטלי. נקודה שאם אנחנו נצליח, כל אחד, מי שאתם, ספורטאים, אנשי עסקים, אנשי בית, אנשי צבא, לא משנה מה ואיך, אם נצליח להטמיע בתודעה את הנקודה שאני הולך לדבר עליה היום, אני מוכן להתחייב לכם. שמי שמטמיע את הנקודה הזאת בתודעה, החיים שלו משתפרים לטובה ברמה מטורפת, הביצועים שלו משתפרים לטובה ברמה מטורפת, וכמובן תוצאות כל אחד לפי איך שהוא בוחר להסתכל עליהן, אבל תכף נגיע לשם ובואו לא נקדים את המאוחר. פרשת בהר, הבהר, על איזה הר מדובר? הר סיני, עוד
כלים, עוד חוקים שקיבלנו בהר סיני, חוץ מעשרת הדיברות, והפרשה הזאת מסתובבת סביב שני מושגים עיקריים, שנת שמיטה ושנת יובל. כל מי שקוראים לו יובל, יודע שיובל זה שנת החמישים. אז שהייתה שנת חמישים למדינת ישראל, היא שנת היובל. יש הרבה מאוד ילדים שקראו להם יובל, לרגל שנת החמישים. אז לקח למשל הכדורסלן יובל זוסמן, שמו יובל, כי הוא נולד בשנת החמישים למדינת ישראל, וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה. אבל, אם נשאל חלק מהאנשים האלה, אבל מאיפה בא השם שנת היובל? מאיפה זה הגיע? הבנתי שיובל זה שנת החמישים. מאיפה זה מתחיל? מי קבע? מי קבע שיובל זה שנת החמישים? סוברים יקרים, פרשת בהר, כל אלה שקוראים להם יובל, ועדיין לא יודעים שהשם יובל, והעובדה ששנת החמישים היא שנת היובל, בעצם למה שנת החמישים, מאיפה זה בא? פרשת בהר. אז כל היובלים והיובליות, שזה השם שלכם, תזכרו דבר אחד, הכל התחיל בפרשת בהר. אבל רגע לפני שנת היובל, סליחה, הפרשה מדברת איתנו על שנת השמיטה. לאחר שש שנות עבודה, עובדים את האדמה, צריך לקדש את השנה השביעית. כלומר, עוזבים את עבודת האדמה. כל גידולי הקרקע בשנה הזאת הופכים להיות הפקר, מפקירים אותם לכל מי שצריך. יש לי שדה, יש לי כרם, יש לי מטע. בשנה השביעית, כל שש שנים, בתום השנה השישית, בשנה השביעית, אני לא יכול לגעת בכל התוצרים שלה, ביבול של האדמות שלי, וזה כל מי שרוצה. אבל בפועל זה כל מי שצריך. עכשיו מתחילות המכפלות, זה שנת השמיטה. שומטים את כל מה שקורה בשנה השביעית. אותו דבר במכפלות. כל שבע שנות שמיטה, שבע על שבע, כל 49 שנה, בתום השנה 49, מגיעה שנת ה-50, שהיא שנת היובל. ככה זה נקרא. גם בשנה הזאת, יש דינים עוד יותר משמעותיים לשינויים בעולם. ממש דרמטי. למשל, כמובן, כל השמיטות שנופלות פנימה, לא נוגעים בהם. אבל יתרה מזאת, עוד דבר מאוד משמעותי, כל האדמות, כל הרכוש, מכרתי בית, מכרתי נכס, שהוא שלי. בשנת ה-50, הנכס שלי חוזר אליי. כלומר, בפועל אנשים לא יכולים להעביר באמת בעלות, יש ניואנסים, לא יכולים להעביר בעלות לנצח על משהו, אלא רק ל-50 שנה. ולכן, זה שמוכר, חובתו לתכלל את המחיר, בהתאם לעובדה, תוך כמה זמן הנכס יחזור אליו. אירוע מאוד מעניין. משם, תשאל השאלה אם ככה בשנה השביעית, שאין לי יבול, ואין לי אדמות, ואין לי כלום, ממה אני אוכל, ממה אני אחיה, עם מה אני אסחור, אוקיי? ואז, אומרת פה, התורה אמירה מאוד מעניינת. אומר הקדוש ברוך הוא, נכון בשנה השביעית, אתם משחררים את הכל, אתם לא נוגעים בכלום, אבל, בשנה השישית, אוקיי? שלוש שנים, אני הולך לפנק אתכם, במרכאות, הוא אומר לכם ככה, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשות את תבואתה לשלוש שנים, הוא אומר, השנה השישית, השנה השביעית, וחלק מהשנה השמינית, עד שמה שתעשה בשנה השמינית יתחיל לנבוט, השנה השישית אמורה לתת לכם פתרון להכל. כלומר, היבול של השנה השישית, אמור לתת לכם פרנסה ואוכל, גם לשנה השישית, גם לשנה השביעית ששם אתה מתרחק מהאדמה שלך, וגם בשנה השמינית, עד שדברים יתחילו לצמוח ויהיה לך יבול מהשנה השמינית. דרך אגב, בקטנה הוא אומר לנו את זה גם בשבת. אתה עובד שישה ימים בשבוע, או 5.5 ימים בשבוע, אבל זה יספיק לך, הפרנסה תספיק לך גם ליום השביעי. כלומר, יש פה איזושהי אמירה, ותכף ניגע בה, כל שבעה ימים שבת, כל שש שנים שמיטה, כל שבע שמיטות יובל. זה ההנחיה, אבל יש פה איזו אמירה מאוד עמוקה שתכף ניגע בה. משם אנחנו רואים על חזרת הנכסים, נכסי הנדלן לבעלים שלהם בשנת היובל, גאולת הקרקעות ביובל, הוא בפרשה הזאת מדבר איתנו על איסור לקיחת ריבית
אסור לקחת ריבית, מישהו אתה נותן לו הלוואה, הוא צריך להחזיר לך את הקרן. מה עושים בנקים? יש דבר שנקרא היתר. היתר מיוחד, אם זה העסק שלך, וזה הפרנסה, אתה מתפרנס מהריבית, אז יש היתר ריבית ואפשר, אבל בעיקרון אני נותן ריבית לאחותי, אני נותן בהלוואה לאחותי, אסור לי לקחת מן הריבית. אוקיי? משם, נושא של עבד עברי, בן אדם מגיע לחובות והוא צריך למסור את שורותיו, שירותיו להיות עבד, אז גם הוא יוצא בשנה השישית, הוא יוצא לחופשי, ויש חוקים מסוימים איך מתנהלים עבד, אסור לרדות בו, אסור לתת לו עבודות בזויות, יש חוקים מאוד ברורים, זה לא הפקרות. מצב יותר גרוע שעברי נמכר עבד לגוי, גם הוא יוצא בשנת היובל, גם פה יש דינים מסוימים, איזה עבודות מותר, איזה עבודות אסור, ויש פה עוד פעם התייחסות לאיסור עבודה זרה, ועוד פעם ציווי על שמירת השבת והמקדש, אלה הנושאים של פרשת בהר, ומפה במיידית אנחנו קופצים למה שישמע אולי התכנסנו. מה השיעור שלנו, חברים בחיים? מה השיעור שלנו? מתוך המון המון נושאים שאפשר לקחת בפרשת בהר, וכל נושא לקחת ולעשות עליו דיון ולימוד, בואו נסתכל על אחד הדברים המהותיים. אז אנחנו פוגשים בפרשה הזאת את מצוות השמיטה. לשמוט כל שש שנים בשנה השביעית את כל הגידולים. לשחרר בשפה מאוד עממית. אחרי שש שנות עבודה, התורה מבקשת מאיתנו בשנה השביעית לעצור את הכל. לעצור את הכל, לנוח. כמו שאחרי שישה ימים היא אומרת לנו, תעצרו את הכל ותנוחו. תנוחו תודעתי, תנוחו פיזית, תנוחו. ככה כל שש שנים בשנה השביעית וכל שבע, מכפלות של שבע על שבע, שנת יובל. תנוחו. למה? מה הרעיון? חוץ מאשר לנוח, בסדר, להסתלבט. מה הרעיון? הרעיון הוא שמרוץ החיים את כולנו, חברים, מושך למטה. מרוץ החיים את כולנו מתיש, כל אחד בתחום שלו, בלי הפסקה, עשייה ועשייה וריצה ומרדף אחרי האין, ומרדף אחרי כל מה שאנחנו רוצים, אנחנו במרדף אינסופי. בינינו אנחנו עבדים, עבדים, עבדים לחומר, עבדים לכסף, עבדים. לא עכשיו שהכסף לא טוב, לא שהחומר לא טוב, לא שהבית לא טוב, לא. השימוש, אנחנו הופכים אותו למשהו שהוא הרבה יותר ממה שהוא. אז מרוץ החיים מושך אותנו עוד ועוד ועוד להיות תרודים, פשוט תרודים, תחשבו על תרודים. עכשיו נהיה פרנסה, צריך פרנס את הבית, להביא אוכל לילדים, צריך, אין ספק, צריך להתקדם, קריירה, ברור. האם יש אפשרות, שואלת אותנו התורה, שואל אותנו הרעיון, האם יש אפשרות לרגע להרים את הראש מעל המים ולנשום? האם יש אפשרות לעצור? האם אפשרות? עכשיו, האפשרות, טכנית אפשר, אבל התודעה לא מאפשרת לנו. התודעה תוקעת אותנו כל פעם מחדש בעניין הזה. ואנחנו מסתכלים ומדברים על דבר אחד כל הזמן, לפחות בעולמות המנטליים. אי אפשר להצליח בחיים להיות המיטב של עצמך או של עצמך, בלי מנוחת הנפש, בלי להיות רגוע. בלי להגיע למצב שאתה כל הזמן רק עסוק במה שאתה צריך להיות עסוק בו, את עסוקה במה שאתה צריכה להיות עסוקה בו. אז פה הוא אומר לנו, אני רוצה וממליץ לכם, לא ממליץ לכם, מצווה עליכם, אבל פה זה, בסוף זה המלצה, כי אנחנו יכולים לבחור שלא, לשנות את בסיס החשיבה. הפרשה הזאת, הנושא הזה מדבר איתנו על שינוי תודעה, שינוי תודעה. כמובן שאנחנו צריכים לעבוד וצריכים להתאמן וצריכים להשקיע ולקחת אחריות על החיים שלנו ועל המחויבויות שלנו. ברור, וזה לא אמור להיפסק לרגע, נהפוך הוא. זה המהות לעשות. יברכך, סליחה, יברכך השם בכל אשר תעשה. אבל כולנו יודעים את הדבר שאני חוזר עליו בכל פלטפורמה אפשרית. אין לנו יכולת להבטיח תוצאה. אין לנו יכולת להבטיח ניצחון. אין לנו יכולת להבטיח סכום כסף שאותו אנחנו רוצים להרוויח. אין לנו, חברים יקרים, אין לנו את היכולת הזאת. ואת זה אני צריך להבין. אין לי יכולת לייצר ביטחון מלא בתוצאות, בתוצרים של העשייה שלי. אני יכול לייצר ביטחון מלא אמוני, אבל לא ביטחון מלא, סליחה, מעשי. וזה קריטי.
זה לא בידיים שלנו. אנחנו מאמינים אמונה שלמה שזה תלוי בבורא עולם. ומי שלא מחובר לבורא עולם, שיאמין שזה תלוי במשהו אחר, במזל, בגורל, במה שאתם רוצים. אבל לא בי. אני לא יכול להבטיח שאני אשיג את מה שאני רוצה. שאם אני אעבוד X אני אעשה Y, שאני אעבוד Y אני אשיג את Z. לא, שאני אתאמן הכי קשה בעולם, ואני נורא מוכשר, בכל תחום שאתם רוצים להתאמן, שום דבר כזה לא מבטיח לכם שום מדליה. מגדיל סיכוי אולי, מבטיח תוצרים, התשובה היא לא. ופה באה שנת השמיטה, באה שבת, באה היובל, ואומר לנו חברים יקרים, שחרר. שחרר. ומי שדואג לזה שתהיה תוצאה, ומי שדואג לזה שיהיה לך כסף, יהיה לך אוכל, מי שדואג לזה, תסמוך עליו בשנה השביעית. אבל השנה השביעית היא רק כתוכנית אימון. תסמוך על כוח חיצוני. אנחנו מאמינים בבורא עולם, אבל תסמוך על כוח חיצוני, שמנהל פה את העניינים, ונותן אוכל, ודואג לך. אתה או את מחויבים לעשות עבודה. זה התפקיד שלנו, לייצר כלי. אבל הוא אומר, תמיד מגיע המצב, השלב, שבו לאחר המאמצים וההשקעה צריך שחרר ולומר, אני את מה שבשליטתי עשיתי. אני את מה שביכולותיי עשיתי. אני התכוננתי, אני התאמנתי, אני דאגתי לבריאות שלי, אני דאגתי למנטליות שלי, אני דאגתי, עשיתי. אני את מה שבידיים שלי, את מה שבשליטתי, מילאתי בנאמנות. זוהי ההצלחה הכי גדולה בחיים. ההבנה שאני את מה שאני יכול, עשיתי. עכשיו, תמיד לזכור, להרים את הראש, להסתכל, שהעולם מנוהל פה לא על ידינו. והוא מנוהל. עונות השנה מנוהלות, לילה ויום מנוהלות, וגם אנחנו, כולנו. יש לנו חודשים טובים, חודשים פחות טובים, אבל אנחנו מנוהלים, אנחנו לא מנהלים את העולם. לזכור תמיד שכל השאר תלוי, אנחנו מאמינים בבורא עולם. תמיד מגיע השלב שבו אנחנו צריכים לזכור שהוא מנהל את העניינים. עודף דאגה בלילות, חרדות, פחדים, כעסים, לחצים, לא יקדם אותנו בשום מקום. למה הם קורים? כי אני רוצה להיות ב-100% שליטה. וכשאתה רוצה להיות ב-100% שליטה, אתה תתרסק. אומר לנו הבורא, אומר לנו היצרן, אומרת לנו התורה, כל 6 ימים תעצור, שחרר, שב, תסתלבט, תלמד, תקרא, תאכל, תהיה משפחה, אל תדאג, זה לא ישפיע עליך על הפרנסה. אני אומר לכם מניסיון אישי שלי, השבת לא הורידה לי שקל בפרנסה, שקל, לא רוצה להגיד עשתה יותר, אני לא רוצה להיכנס לשם, אבל לא גרעה ממני כלום. לכאורה אמורה לגרוע, יש לי פחות שעות לעבוד, אתה עובד, אתה מרוויח לפי שעה, תעשה פחות כסף. התשובה היא לא. לא, לא, לא. אומר לכם, באחריות מלאה, ובכנות מלאה, זה ששאני שומר, התחלתי לשמור שבת, פרנסתי לא ניזוקה. אמר מוסגר, היא השתפרה פלאים, אבל היא לא ניזוקה. אוקיי? משהו קורה, קוסמי, לא יודע. אז אתה יכול להיות אמוני, לא אמוני. אז הוא אומר לכם, פעם בשבוע, פעם בשבע שנים, פעם בשבע כפול שבע, 50 שנה, תעצרו, שחררו, תלמדו שיש פה כוח שמנהל את האירוע. השילוב הנכון, הוא אומר, הוא נותן לנו את הכלי, השילוב הנכון, שהוא מצד אחד עבודה ומאמץ, אנחנו מחויבים, השקעה וחשיבה, אנחנו מחויבים, אימון, עשייה, תרגול, מחויבים, אבל על בסיס רוגע נפשי, ואיך נביא עם הרוגע הנפשי? אמונה. אמונה זה הכלי המשמעותי ביותר שנותן לי רוגע נפשי, והוא אומר, האמונה היא שאני לא נושא את כל העול על הכתפיים שלי, יש פה עוד כוח, וזה אני רואה, אני לא צריך להאמין. אבל אני גם יאמין, יוסיף אמונה, שהכוח הזה הוא השותף שלי לתוצר. הוא השותף שלי לתוצר. אני לא לוקח את כל העולם על הכתפיים שלי, זה לא תפקיד שלי, לא נדרש ממני. ממש לא. נדרשת מאיתנו ההשתדלות. אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו שאנחנו לא עבדים בעולם הזה. לא עבדים. אנחנו מרפים. ואנחנו מאזנים את המיקוד שלנו לעבר הנשמה הרוחנית היותר גבוהה, הכוח היותר גבוה. בכל יום, אנחנו צריכים לשדרג את עצמנו. ואיך נשדרג את עצמנו, חברים? נזכור את שנת ה-50, שנת היובל. נזכור את שנת השביעית, שנת השמיטה. נזכור את יום השבת.
ונראה איך אנחנו לוקחים את זה עוד מדרגה, לתוכנית האימון האישית של כל אחד ואחת מכם. איך אנחנו בכל יום עושים לנו יחידת שמיטה? איך אנחנו בכל יום עוצרים רגע ואומרים, איפה השבת שלי של היום? איפה שנת השמיטה שלי של היום? איפה אני באורך היום עוצר, מוצא לי את השעה שלי ומשחרר? משחרר. ככל שאני יותר ילמד לשחרר, ככה גם העשייה שלי תהיה יותר משוחררת. וכשהיא תהיה יותר משוחררת, היא תהיה יותר איכותית, יותר משמעותית, יותר עוצמתית, יותר מדויקת. ולא כל הזמן עסוקה במה יהיה ומה יקרה, ומה יהיה ומה יקרה. אני אצליח, אני לא אצליח, אני אצליח, אני לא אצליח, זה מחרפן את הדעת, ומוריד את איכות הביצוע. אז שנת השמיטה שלנו, ושנת היובל שמדובר עליה הפרשה הזאת, ויום השבת שמדובר עליה הפרשה הזאת, המחנה המשותף שלהם, בריאות הנפש. לשחרר, לתת את זה לבורא עולם, נגיד, אני עשיתי את שלי, עכשיו זה שלך. אני אומר לכם מניסיון שלי, זה עובד. ואני אומר עוד פעם, גם אם אתם עוד לא מתחברים לרעיון שנקרא בורא עולם, אתם לא יכולים להתעלם מהעובדה שאת התוצאות אתם לא קובעים. אז אם לא הוא קובע אותם, מישהו אחר קובע אותם. עכשיו אם זה לא בן אדם קובע אותם, אם אתה לא קובע אותם, אז גם בן אדם לא, אחר לא קובע אותם. עכשיו, תעשו אתם מה שאתם רוצים, תחליטו אתם מה שאתם רוצים, מי קובע. אנחנו ביהדות, תורת הנפש, היהדות באה אומרת לך, הוא קובע. והוא קובע תמיד לטובתך. איך אני יודע? אני לא יודע, אני מאמין. וככל שהאמונה הזאת מתחזקת, מנוחת הנפש מתחזקת. היא לא גורמת לי לרגע להוריד רגל מהגז, היא רק גורמת לי להתרכז עוד יותר ולהתמקד עוד יותר במה שבאחריותי, ולהיות המקצוען הכי גדול בעולם. ואני אומר לכם באחריות, זה עובד. לא רק איתי, לא רק איתי, אני לא מדגם מייצג, אני עודד. אבל זה כן עובד, עם מאות, עשרות ומאות אנשים שאני והמאמנים והצוות שלי עובד איתם, חברים יקרים, אי אפשר פקשש. כשהם מתפקדים, ספורטאי צמרת, אנשי עסקים, אנשי צבא, בתוך זוגיות, שאנשים מתפקדים במנוחת הנפש, התוצרים שלהם יפים, טובים, נעימים ואיכותיים, לאין ארוך. אז יש לכם נקודה למחשבה, חברים יקרים. ורגע לפני שאני נפרד מכם, אני מזכיר עוד פעם, כל מי שפה, והוא במועדון טניה המנטלי, מיד שהשידור נסגר, אתם מתחברים לקישור שיש לכם לזום, ואנחנו 12 דקות באימון היומי שלנו על פי ספירת העומר. מי שעוד לא במועדון, אני מזמין אותו כבר להצטרף למועדון, אתם יכולים לראות את כל הקישורים בסטורי, להצטרף למועדון, לא לפספס את ההזדמנות להיכנס לתוך תוכנית האימון היומית שלנו, עדיין יש לנו שם 17 יום של אימון, וכמובן לזכות ולקבל אין סוף תכנים, תרגילים, תוכניות כתובות, תוכניות מדוברות, מפגשי לייב איתי לכל חברי המועדון. בואו תצטרפו למועדון הזה ותשדרגו את החיים שלכם משנייה אחרי שלחצתם קליק והצטרפתם. העלות היא סמלית מאוד, באמת סמלית, לא שאני נכנס לכיס של אף אחד, אבל 40 שקלים לחודש, בכל רגע אפשר לצאת, אבל הכי חשוב, כדאי להיכנס. אני אומר לכם גם מניסיון, עד היום לא יצאו אנשים, לא עזבו את המועדון, אז כנראה זה אומר משהו. תעשו את זה לעצמכם, תנו את זה לעצמכם. מעבר לזה, שבת שלום לכולם, שיהיה לנו שבת רגועה, שיהיו רק בשורות טובות, שנהיה חזקים, תעצרו את החיים המטורפים, תתחילו את זה כבר מהשבת, תציגו את זה למשפחה שלכם, ותעניקו את הדבר הזה לעוד אנשים. תודה רבה לכם עליכם, שבת שלום, תמשיכו לעקוב, ואנחנו נמשיך להיפגש בשבוע הבא. להתראות.